הפרויקט הוא פרויקט מחקרי שככה עשינו אותו בתוך המחלקה שלנו בשביל ללמוד על הכלים האלה החדשים של למידה מחיזוקים. בעצם השתמשנו באיזשהו רובוט שאחד המהנדסים במחלקה השתמש בו לתזה שלו. רצינו לראות אם אנחנו יכולים ללמוד את מודל הבקרה שלו בשביל לבצע איזושהי משימת בקרה בתהליך של למידה מחיזוקים. עשינו את זה בפלטפורמה של MATLAB, כי היה לנו מאוד נוח בתוך הרשת מחשבים ברפאל בעצם לעבוד עם כל הפלטפורמה במקום אחד, גם עם המודל הפיזיקלי, גם עם הקוד MATLAB שאנחנו מכירים, וגם עם האלגוריתמים שונים של למידה מחיזוקים. אני חושב שדווקא היופי זה שתהליך הלימוד היה מיידי, כאילו באותו יום קיבלתי כבר תוצאות ראשוניות מוצלחות של המודל בקרה שמשיג את היעד, אחר כך השתמשתי באלגוריתם אחר שעוד שיפר את התוצאות האלה, ואחר כך הייתה לי עבודה כזה של פיין טיונינג כשרציתי עוד ועוד לשפר את זה, אבל בוא נגיד תוצאות ראשוניות היו תוך 5-6 שעות. שבסוף את הרובוט אפשר היה לפתח בסוליד וורקס, ובעצם את כל החלקים שאתה רוצה להשתמש בהם בגיאומטריה ובמסה אתה יכול לייבא לשים מקניקס ולבנות עליהם את המודל הפיזיקלי שלך, שזה יתרון אדיר. אפשר לעשות את זה גם בעוד כלים, אבל הפשטות כאן היא יוצאת דופן. ביכולת שלך לעשות מידול בסוליד וורקס, מידול קאד, לייבא אותו לשים מקניקס בקלות, בבלוקים פשוטים, ליצור את המודל הפיזיקלי שלך ואת הדינמיקה שלך בין הגופים האלה, בלי איזשהו תכנות כבד או מורכב. אחרי המידול הפיזיקלי, אני הייתי אחראי על החלק האלגוריתמי, יכלתי לקחת את המידול הפיזיקלי הזה, להכניס אותו בלולאה יותר רחבה שלא הצגתי בהרצאה, שהיא תחת האלגוריתם של הריינפורסמנט, שגם ממודל בסימולינג. הפרדיגמה הזאת של הלולאה החיצונית, של האינטראקציה עם הסביבה והלולאה הפנימית, של הלמידה מחיזוקים של המודל והאימון של הרשתות נוירונים, אתה פשוט מממש בבלוקים שאתה גורר אותם ושם אותם, עם עוד איזשהו סקריפט קוד שהוא הכרחי בשביל להגדיר את הפרמטרים שלך לאימון. יש שאיפה למהנדסים מכניים להתרחב לעולמות נוספים, וכלים כמו הכלי של MATLAB מאפשר לעשות את זה די בקלות. הוויז'ן זה שמהנדס מכונות יוכל לפתח מודל פיזיקלי, מודל גיאומטרי, להכניס אותו לסימולטור פיזיקלי כמו סימקניקס, ולאמן עליו את המודל בקרה כדי להשפיע על תהליך הפיתוח שלו, תהליך הפיתוח המכני מקצה לקצה, באותו מחשב בעצמו ועם החברים שלו במחשב.